סלח לי. אתה מרים את זה? כן. מה האוטו עכשיו? זה מינוס. וואי, זה אוויר, זה מעיף, אחי. שלא יעוף לו איזה חלק. רוצה להדליק את האורות לא מצליח. וואלה? תשמע, הכל אנחנו יכולים לצחוק, אבל זה אוטו עם קו יפה. אוטו מדהים. אוטו מדהים. בברנאוט הוא העלה, איך קוראים לזה? הוא העלה בזה שלו אחת כזאת שחורה משופצת, הוא שם בלוגו של עצמו. יפהפייה, מדהימה. איזה אורך של אוטו. כן. מזכיר לי את הווליאנט של אמא שלי, הייתה עוד יותר ארוכה. לא, הוא נוסע הביתה. תראה איזה אורך של אוטו. רק גלגל אחד אבל עשה. לא יודע.